נהרג שלמה אומן, בשם קודמו, היה בנו של פרופסור ישראל אומן, בדרך אלוקים, חתן פרס נובל. היה נכנס לשיעור קבוע של הרב גוסטמן. גוסטמן היה אחד מהענקים של הדור הקודם, היה ממש דיין, מאחרוני הדיינים בווילנה, שלפני מלחמת העולם השנייה, והיה לו שיעור קבוע יום חמישי לבלבטים, שהיו באים שם ללמוד את זה, ופרס אומן היה אחד מהתלמידי חכמים שהיו נכנסים אליו. בלוויה של שלמה, בנו של פרופסור אומן, היה השתתף הרב גוסטמן, ואחרי זה הסתובב בין הקברים של הרוגי אותה מלחמה, ומימן מעצמו, כולם קדושים, כולם קדושים. מישהו שאל אותו, גם החילונים, כולם קדושים, כולם קדושים. ואז הוא עלה לפרופסור אומן ואומר לו, סיפר לו שהיה לו בן שמרקה, שאותו בן נחטף בשואה, נחטף מהידיים שלו, היה אקציה שנקראת אקציית הילדים, נחטף מהידיים שלו, נזרק על גבי מסעית, ומאז הוא לא ראה אותו, ומה שנשאר לו מאותו ילד זה רק הנעליים, ממש הוא מכר את הנעליים האלה ושישאר לו כמה, קצת מעט כסף בשביל לקנות בזה קצת אוכל, ממש הוא לא היה מסוגל לאכול את האוכל הזה כדי שלא יתקיימו וחתם בשר בניכם, נתן את הכסף האלמנה של רב חיים עזר גוז'ינסקי, היה דיין ענק מהדור שלפניכם, הוא קצת לקח לאשתו ולבת שלו. ואז אומר הרב גוסטמן לפרופסור אומן, אני אגיד לך מה קורה עכשיו בשמיים. מרקה שלי פוגש את שלמה שלך, אבל מרקה שלי מקנה משלמה שלך. שניהם נהרגו בתור הקידוש השם, שניהם נהרגו רק בגלל שהם יהודים, אבל שלמה שלך נהרג בתור חייל בצבא הגנה לישראל, שלמה שלך נהרג עם נשק ביד, שיוצא להגנת עם ישראל מדי צער, באותה מלחמת מצווה, מה שמרקה שלי לא זכה. פרופסור אומן חיבק אותו ואמר לו, רבי נחמתני. תספר מה הדברים אומרים. לפני 80 שנה, ערב חג השבועות, סבא שלי, ידידה הופמן השם קודמו יחד עם סבתא שלי, עם עוד ילדים, הגיעו לאושוויץ. הסבא עוד הצליח בשלב הראשון להינצל, אבל בהמשך נרצח על ידי הנאצים יימח שמם. הוא לא יכול להתגונן. הוא נרצח בגלל שהיה יהודי, גם הסבתא נרצחה, מהילדים שלהם, שני בנים ושתי בנות נרצחו, אבל יהודה שלנו, שקרוי על שמו, של הסבא, נהרג בתוך חייל בצבא הגנה ישראל, נהרג בתוך חייל עם נשק שלחם בנחל עוז, היה במשחרר נחל עוז, נגיד את זה בהמשך אני מקווה, היה בתור מי שניחם בעזה, גם לזה נגיע, אני מקווה, וזה ההבדל הגדול. וזה קרן אור באפלה של הצער הגדול, ומה שהסבא לא זכה, הבן שלנו כן זכה. יהודה באמת היה לו את כל הקשר הזה ששלל את הדורות, הוא הרגיש את זה בתור נקודה מאוד חשובה, ולאורך כל הזמן היה מדגיש את זה שאנחנו חלק משלשלת הדורות. מה שקרה קודם, גם אשתי וגם אני, שנינו דור שני לשואה, משני הצדדים, חותני עליו השלום וכל שמחה משפחתית וכל אירוע משפחתי, היה מדגיש את זה, שהנה אנחנו זוכים להיות בעם ישראל, במדינת ישראל, בדור של התחלת שגאולה, דור מה שההורים לא זכו, כמה זה משמעותי. יהודה עכשיו במלחמה הנוכחית, אחד המחותנים שלנו, בדרך כלל זה מנחם אנזם אחר,
היה המפקד של תל סאקי במלחמת יום כיפור, והיה מאוד מחובר ליהודה. הוא שולח ליהודה, עכשיו שהתחילה מלחמה, מחייל בעבר, לגיבור בהווה, שולח לו יהודה תשובה, הוואטסאפ, רק עכשיו אחרי שעברו 50 שנה, התחלתי להבין מה שקרה, את העוצמה שלכם, את הגבורה שלכם לפני 50 שנה במלחמת יום כיפור, בתקווה שנמשיך להיות, נוכל לשמור את שושלת הדורות, נמשיך את שושלת הדורות. וזו הנקודה החשובה, גם כי חשבו סטיקר מהסוג הזה, להבין שאנחנו המשך של שושלת הדורות, אנחנו המשך של עם ישראל מהדורות הקודמים. יהודה נולד בשלמות מחולה, פה מי שעוד מוכר פה את הבית פה שהיה קרוון שהיה פה מול יד, כן, זה היה גם שם, קרוון הכפול הזה, זה הקרוון הראשון שגרו בו, מי שיודע, קרוון ראשון בבקעת הירדן, שם מיועד ליהודים ולא לתאילנדים, אנחנו גרנו שמה, שם נולד. הוא למד בהתחלה בשקד, בצלב בשדה אליהו, ואחרי זה בישיבה בחספין, כאשר הוא למעשה רצה מאוד להמשיך בשדה אליהו בשלב הראשון, כי הוא היה שחמטאי מצטיין וכדורסלן מצטיין בקבוצת גלבוע גליל עליון, ורצה להמשיך פה לפתח את הנקודה הזאת. אחרי כל מיני שכנועים הסכים ללכת לחספין, שם נגיד בלשון עדינה, לימודים זה לא היה בראש מעייניו, עשה פחות או יותר את המינימום האפשרי, למרות שהיה ילד מאוד, בחור מאוד מוכשר, עשה 3 יחידות מתמטיקה, כולם אמרו לו, מה אתה יכול לעשות? בסדר, מספיק. היה מגמה אקולוגית, כי זו המגמה הכי קלה. בקיצור, אבל מצד שני, עשה דברים משהו ימין בהם. למשל, הוא היה קורא שם ספרים, שם מי קורא שם ספרים, מי יודע מה זה בכלל ספר. זה מה שהוא רצה להבין, אז הוא עשה את זה. היה למשל תכונות של קשר מאוד חברתי טוב, סיפור חברים שלו כולל היום אחרי ההזכרה בית הקברות, שהוא היה מחובר לכל הקבוצות, הוא היה טוב ונחמד לכולם, כולם לבשו בגדים ככה מדוגמים, הוא היה הולך עם זרוף, שמה צריך לגבוש את הדברים האלה? לא התייחס לזה ברצינות, מה צריך? לא... אז משה משה ציני, תראו איזה התנהגות מיוחדת, אביא שתי דוגמאות, היה... הוא היה שחמטאי מצוין, כמו שאמרתי, כיתה ט' הוא לקח את עדיפות הישיבה בשחמט, למרות שזו הפתעה מרעישה, כי היה שם שחמטאים ככה מצוינים, שמיניסטים. כיתה י' שוב לקח את עדיפות הישיבה בשחמט, כיתה י' שוב עדיפות הישיבה בשחמט, מדי כיתה י' ב' ברור שיקח את עדיפות, נכון? פשיטה, הוא היה כמה דרגות מעל כולם, מה יותר טוב, 4 שנים, אלוף הישיבה, כן, תראו איזה כבוד. אבל מגיעה האליפות הישיבה, הוא לא משתתף. למה? קח את האליפות, עוד פעם. לא, לתת הזדמנות למישהו אחר. נותן להשתתפות, לתת להשתתפות הזדמנות למישהו אחר. או דוגמה אחרת, הוא היה, את היהוד, יש להם חונכות. מה הוא עושה? רק נתנו להיות חונך שזה ילד מהחטיבה בעייתי מאוד. מכל הבחינות, לקח אותו חונך בצורה מאוד רצינית, הצליח להתחבר לילד הזה, גם מבחינה חברתית, שיחק איתו כדורסל, נכנס לו טוב, הפך בילד הזה בן אדם. ולמרות שכבר נגמר הזמן הרשמי שצריכים להיות חונכים, שיכול להיות איתו, הלאה להיות איתו עוד הרבה זמן, בנה אותו מחדש. כי מה שהוא באמת צריך לעשות, עשה אותו עד הסוף. מה שלא, לא בראש, לא צריך לעשות.
אחרי, מצד שני, הוא הרגיש את המחויבות כלפי הישיבה שם בחספין, היה לו קשר טוב עם כולם, וכמו שמה שאמרתי, היה לו הכרת הטוב. ובא לידי ביטוי למשל, בכל פסח וראש השנה, היה מתקשר לרבנים שלו בחספין, וגם אחת המורות שהיה לו קשר טוב איתה, להגיד שנה טובה. הכרת הטוב, להגיד שנה טובה. כולל השנה האחרונה עכשיו שנהרג, שהוא פספס, לא הספיק, התקשר אחרי זה, אמר סליחה, לא הספקתי, התקשר להגיד לי, זה שנה טובה. הכרת הטוב. אחרי זה הוא הלך למכינה בעלי, וגם שם, ללימוד גמרא לא התחבר, חייבים לציין, לא בחספין ולא זה, אולי זה לא חינוכי מה שאני אומר עכשיו, אבל הוא ניצל את הזמן שלו בצורה בלתי רגילה. עכשיו היה פה הרם שלו גם זה, גם בחספין וגם בעלי, באמת קיבל רמים, כל כך התאימו לו, בצורה בלתי רגילה, זה יסיעת דשמיא אדירה. שאלתי את הרם שלו עכשיו, הרם מעלי, הרם ישי, חתן של הרב אלי סדן, מה הוא עושה? לומדים שם גמרא. הוא אומר, לא, הוא לא נכנס לגמרא, אבל כל היום למד. סידר לעצמו חברותות, קביעות, היה למה ללמוד גם חברים שלו עם אותם דברים. בסדר, גמרא לא. הדברים אחרים כן, ישב ולמד, ניצל את הזמן. בצורה בלתי רגילה. אין גם סטיגמה כזאת שמי, הוא אחרי שנה החליט להתגייס. יש סטיגמה כזאת, מכיניסט אחרי שנה, זה לא ציני, רצינים דברים שנה בית. לא, הוא התגייס למרות שהוא למד שנה אחת בכל הרצינות. אולי הרגיש שהחיים שלו קצרים, לחס את הכל, והחליט להתגייס. וגם בזמן שהוא היה בישיבה, כמו שאמרתי, למד טוב, קבע לעצמו קביעות גם אחר כך, לא כל הדרך, היה לנו מישהו שסיפר, מישהו מראות שאול, לא אומר בזמן שהוא היה בעלי, הוא היה מתקשר, לומד אותו חברותה בטלפון, קבוע. גם אחרי זה היה לו את הלימוד הקבוע, מישהו סיפר בבד אחד, הם למדו במסעת ישרים, קבוע, הספיקו. זאת אומרת, הקשר הזה נשאר, למרות שהוא לא במסגרת רגילה. וגם הקשר לעלי המשיך הלאה, כאשר הוא כל פעם, היה לו קשר מאוד טוב עם הרב שלו, גם אחרי שגמר את המכנה, הוא היה משם מגיע לימי כיפור, היה מאוד מאוד להגיע להתפלל. אבל שוב היה הענווה שלו. אתם יודעים שעלי מועלים על הצבא, וכולם מגיעים יום כיפור, כל החבר'ה מגיעים, הוא אומר, זה הזדמנות, ככה כל אחד, מה העניינים, מה נשמע וכו' וכו'. מה אתה עושה בצבא? אתה עומד בצבא, הוא התקדם מהר מאוד בסולם הדרגות. מה שהיה עושה מפה, באמת קצת השנים זה היה משהו מהיר מאוד. אז מגיע יום כיפור, הזדמנות, כל החבר'ה, לדבר וכו' וכו'. הוא לא, הוא בא, אני מגיע ליום כיפור, אני בא בשביל להתפלל, ואני גם לא רוצה להתחיל להשתחצה מה שאני בצבא. אז מה הוא עושה? היה מגיע ליום כיפור, למרות שהחבר'ה שהיה מת לדבר איתם, היה קבוע, ביום כיפור עושה תענית דיבור. תענית דיבור. מגיע, התפלל, נגמר יום כיפור, עולה על האוטו נוסע. באתי להתפלל, לא בשביל דברים אחרים. תענית דיבור. אבל רק כדי שנבין כמה הקשר שלו נשאר על הצורה, היה לו עכשיו, לפני שהוא הפך להיות מרפא, בסיירת, היה לו חודשיים וחצי חופשה. הקדוש ברוך הוא נתן לו אותו מתנה ככה לסיום. אחרי שהוא היה כמה שנים בצבא, היה לקבל חודשיים וחצי חופשה. מה עושה אדם כזה? עכשיו, מה אתם הייתם עושים? אחרי כזה תקופה ארוכה? אז היו כאלה, אמרו לו, סל חוץ לארץ. תקייף, תטייט, תעשה. לא. הוא היה בבית, נהננו ממנו, ידע גנב השל טוב, ראיתם מוסות, היה מכין ארוחות. כל השבוע עמד פה ברפת. ברפת של שבועות, עוד היה לו מתקופת השבוע, היה נער, עמד ברפת, איך הוא אמר בשביל הנשמה, להתחבר לטבע,
חבר המציאות. ימי שישי, כמו שעוד בתור נער, היה לו מסירות לעבודה שלו, לקחתי ברצינות, סיפר יהודה שילו, שהיה מנהל הרפת, שכבר בתחילה שהתחיל להיות ברפת, היה לו איזו המלטה קשה, שהיו צריכים להביא וטרינר. אז אומר לי יהודה, טוב, יאללה, לך הביתה, זה ככה בשעות, צריכים עד שיביא אותו, סיימת את המשמרת שלך, אמר לי יהודה, לא, אני עובד, אני אשאר עד הסוף. נשאר עוד הרבה שעות בשביל לעזור. אבל כמו שאמרנו עכשיו, הוא עובד ברפת, בחל"ת שלו, בחופשה שלו, בתשלום שלו. ימי שישי, נוסע קבוע לתחיות שחמט, כל פעם נסע למקום אחר להתחרט. מוצא שבת, יוצאת שבת, ישר נוסע פה למחולה, היה כדורסל, שיחקו שם כל החבר'ה כדורסל. אבל ימי חמישי קבוע היה נוסע למכינה באלי. קבוע. ללמוד יום לימוד תורה. היה שם יום לימוד תורה לכאלה שעובדים, כאלה שכבר לא במסגרת הישיבה, כמו שיש פה את הכולל בלבטים, פה הכולל זה חצי יום, שם זה יום שלם. כן, הקבוע נוסע ללימוד תורה. ובנוסף, בימי ראשון בערב היה בגבעת סלית, היה פה שיעור של הרב קשתיל מאלי, גם לזה היה נכנס. אבל אולי דבר שמבחינתנו שיא של הקישור לפני שהוא התגייס, הציעו שם באלי, זה אני יכול להציע לכולכם, מי שלא התגייס, מי שכבר בצבא, שכל, אמרו באלי כדאי שכל אחד שנמצא בצבא, שיהיה לו מהיישוב שלו, מהמקום שבו הוא גר, חברותא קבוע שהוא לומד איתו כל מה שהוא בצבא. קבוע. יהודה התחבר לרב ניר, במשך 7 שנים הם היו חברותא קבועה. כל שבת שיהודה היה בבית, שבת חג יהודה עם רב ניר למדו. וזה לא רק לימוד, אלא גם קשר נפשי עמוק, היו מדברים הרבה, שזה הרב ניר דיבר על זה גם בלוויה, גם ב-30. ועכשיו, אחרי שיהודה נהרג, יצא הרב ניר, אולי נמשיך את הקשר הזה בצורה גדולה יותר. לא רק שיהודה עשה את זה, אולי בצורה יותר גדולה נמשיך את זה בעוד מקומות. ובאמת אנחנו עובדים על התוכנית הזו, קוראים לה התוכנית הזאת עוז ליהודה, עוז כי התורה נקנית עוז, עוז על שם הנחל עוז שבה יהודה נלחם, עוז גם עזה, פה ביישוב כבר יש 11 חברותות. שבת הגיעו אלינו משתתפי התוכנית, מי שהיה פה בשבת, מראים את הלב לראות. כל מי שרצה, חייל או חיילת, מחה על עצמו, אני רוצה ללמוד, הנה הרב נחמיה, יש לו חברותא, לא זוכר מי זה, יש לרב נחמיה איתן, נכון? איתן משלי, יש עוד כמה וכמה אנשים פה שיש להם חברותות. איזה יופי, כמה מרגש. הרב אלישע לקח את זה, רב אלישע פיקסקי לקחת על עצמו כרגע לארגן את הדבר הזה. אנחנו מקווים להמשיך, והנה, פונה אליך גם הצוללות, לא כל הזמן אתם מתחת למים, כן, אפשר להציע את זה גם אם זה עדיין לא קיים רשמית. ביישוב שלך אני בטוח שתבוא למישהו ביישוב, איפה שאתה גר? למירב. נו, אני בטוח שתפנה למישהו שאתה רוצה לחברות, שלא אין לי שום ספק, אתה תמצא את מי שאתה רוצה, תגיד לו אני רוצה, תספר לו מה שיש פה, אין אחד שיגיד לך שלא רוצה. נכון? בטוח. מה? מסכים? בקיצור, אנחנו מאוד מקווים שתוכנית זו תרוץ, בעזרת השם, ומבחינתנו זה כאילו שיא ההנצחה שלו. מעבר להרבה דברים אחרים שיפים ונחמדים, אבל כרגע אנחנו מרגישים כי זה ממש מאפיין את יהודה התורה בעולם עשייה, כן? ממש להביא את החיבור הנפלא הזה. ממש, זאת האמת, אני השבת ממש התרגשתי שהגיעו הקבוצה הזאת אלינו, וזה כל כך נתן ליהודה, שום ספק, שום ספק. הלימוד באלי, הלימוד בחצפין, הלימוד באלי, והקשר הזה הגדול שהיה עם הרב ניר לאורך כל השנים האלה. אבל עוד דברים. למשל, יהודה
תיכון בשלב, הפסיקה להיות מציצית. מה נעשה? בחור בתיכון, הכי גדול בשציצית, אין מה לעשות, נכון? טוב, הצטער, יותר מזה אין מה לעשות. והנה הוא למד בעלי, בשלב מסוים שהוא כבר היה בצבא, אחרי שהוא כבר היה בעלי, הגיע לעלי, ואז הרב אליסדן, מה נשמע, מה שלומך? אתה בלי ציצית? כן? קראתו לעשר דקות דבר איתו, אחרי עשר דקות, יהודה לבת ציצית, ומאז לא הפסיק ללכת עם ציצית. אני יודע את זה, כי כל שבת שהוא היה מגיע הביתה, אני הייתי זה שנחבש את הציציות. ולשיא הבוץ שהיה יוצא מציצית, ידעתי אם היה לו שבוע קשה או שבוע קל. בוץ! כן? שהיה יוצא. סיפר הרב החטיבתי, אני ידעתי גרסה אחת גם עכשיו, בסוגרה של הרב החטיבתי של הרב של הסיירת, גבעתי, שמתפרש אותו עכשיו בשבוע שעבר, ידעתי קצת, אבל עכשיו סיפור עוד קומה, שלפני שנכנסו לעזה, יהודה ביקש ממנו להביא 400 ציציות, לחלק לכל החיילים. זה ידעתי. אבל סיפר הרב שהיה איזו נדבנית, שמע איזה אמרה, אני אביא יותר, 4,000 ציציות. הביא 4,000 ציציות, לא רק בשביל הסיירת, אלא לכל חטיבת גבעתי. לחלק עכשיו לפני הכניסה לעזה. לא נשארה ציצית אחת. אחת. כולל חיילים דרוזים. הנה ציציות מה שיהודה עשה. ציצית שלו, מה שהוא מאמין, עושה עד הסוף. אגב, מתקשרת אלינו אימא אחת עכשיו לפני פסח, ערב פסח, מתקשרת אימא אחת, אומרת, תשמעו, הבן שלי לא מסוגל לדבר. אבל אני רוצה לספר לכם, הבן שלי היה עם יהודה, ביחד, יהודה מאוד השפיע עליו, היו מפקדים ביחד, מאוד השפיע עליו, ואחרי שיהודה נהרג, תשמע, אנחנו משפחה חילונית, משפחה חילונית לגמרי, אבל אחרי שיהודה נהרג, אומרת האמא, הבן שלי החליט שהוא צריך משהו להנציח את יהודה, משהו להמשיך את יהודה, אז הוא החליט להניח תפילין. מה שיהודה נהרג, הוא כל יום הניח תפילין. אני מספר את הערב פסח. מה שיהודה מאמין, הוא עושה עד הסוף, הוא משפיע עד הסוף. יהודה, אנחנו כל הזמן שומעים עליו עוד דברים. עשינו איזה קבוצת וואטסאפ שנקראת ניצוצות יהודה, הבני דודים עשו את זה. ב-30 כל יום היה סיפור אחד חדש ששומעים עליו. אחרי ה-30 עברנו פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע, יש לנו בקבוצה הזאת למעלה מ-1,000 עוקבים. והצליחו להתפתחו את הקבוצה השנייה כבר. וכל פעם סיפור עליו חדש. שלא ידענו, חלק ידענו, חלק לא ידענו, כל פעם משהו חדש עליו שספרים. יהודה עשה לזה מכתב שהוא רושם לחבר שלו, בצבא מבחינת בן אדם למקום אין לי בעיה, אני מסדר. האתגר גדול בן אדם לחברו. ושמענו איזה דברים הוא היה עושה. עכשיו היו פה, בהשכרה עכשיו ישנו פה וסיברו שם, באים חיילים שלו, מספרים חיילים ותיקים, הוא הגיע אליהם למחלקה שלו, ממש הוא צריך להיות קצין, הגיע לקבוצה, חבר ותיקים, בגבעתי, זה לא היה בסיירת, נתנו לו להיות בעידוד שקט שם, חבר ותיקים כבר אסף שחרור, שהמפקדים קודם לא בדיוק ידעו איך להתייחס אליהם, חבר אסף שחרור שכבר לא היה בראש שלהם, ולא יודע איך לאכול אותם, ויהודה, הם אומרים, הצליח להפוך אותם, לאתגר אותם, לעשות אותם לפלוגה המובילה, למחלקה המובילה בגדוד. איך עשית את זה? אנחנו שואלים אותם, איך הוא עשה את זה? אומרים, באהבה. ידע לאהוב אותם, ידע איך לדבר איתם, בגובה העיניים, בגובה של לדעת מסירות, לא בתור מפקד שקשוח שבא מלמעלה. השתגענו מזה. ככה הוא אומר, הפכו אותנו, ככה הוא אומר.
הוא הפך אותנו לגמרי, הוא הובילי בגלל האהבה שלו שדאי לשדר. סיפר לנו מישהו, יש פה מלא סיפורים, רק הביא דוגמאות קטנות. סיפר לנו הרופא של הרופא שהיה הרופא בבח, ירדתי שם, הוא אומר, תמיד יש מאבק בין המנפי לבין הרופא. הרופא צריך לשלוח מישהו בעיות רפואיות, לשלוח אותו למסדר חולים. אז המנפי תמיד נגד, כי המנפי רוצה שהחייל יהיה לוחם, ולא שיהיה זמן לצלול לרופאים. והרופא רוצה שילך למסדר חולים, צריך לצלול את זה. מה יוצא דמי יהודה? אף פעם לא הייתה לי בעיה. מישהו צריך מסדר רופאים? לא כשיהודה נתן לו ללכת יותר מזה. היה קובע תור לעצמו, ובתור קצין הוא קיבל תור יותר מהר, ויש לו טלפון שיכול לקבוע, וערב לפני התור הזה היה קורא לחייל, מבטל את התור של עצמו, מביא אותו לחייל שלו, כדי לעזור לחייל. חיילים בודדים, כמה חיילים שההורים שלהם בחוץ לארץ, הוא קרא להם זה הבן, אז אתם הילדים שלי. החייל בודד, היה דוגש החייל הזה יכול להתקשר חוץ לארץ, לפי הזמנים שיתאימו, הארץ וחוץ לארץ, זה לא אותם זמנים. היה דואג לו מה שהוא צריך, לשחרר אותו לכל מיני דברים שהוא צריך לעשות. היה למשל, פתאום הוא מתקשר לאחותו, לאחת הבנות שלי שגרה בירושלים באיזו דירה קטנה, אפשר להביא לך מקרר? למה מה קרה? אני צריך להביא מקרר לכמה ימים רק, כי יש איזה חייל בודד שאני צריך, ארגנתי לו מקרר לדירה שהוא גר בה, אין לי איפה לשים אותו כמה ימים. הביא לו מקרר. הגיע אלינו, פגשנו חייל מצרפת. אומר החייל הזה, אני רציתי, הייתי מעומד להיות ממקף אצל יהודה, הוא לא הכיר אותי. פגשתי אותו לאיזה רעיון, סיפרתי לו כמה אני רוצה להיות ממקף, כמה אני חושב שיכול להיות בזה, בכל זאת דיברתי איתו, אבל אמרתי ליהודה, תשמע, לפני שאני נכנס להיות בתפקיד של ממקף, אני מגעגע למשפחה שלי בצרפת, אני רוצה לנסוע לבקר אותם. יהודה לא אמר כלום, רשם את זה. אחרי שבועיים יהודה מתקשר אליי, אומר לי, שמע, דיברת מאוד יפה, אני באמת רוצה אותך, אבל שידעת לך החופשה בעוד כמה ימים, סעד שבוע למשפחה שלך בצרפת. הוא לא מכיר אותי, אומר החייל, הוא כבר מסדר לי חופשה בצרפת. הגיע לנו, בפסח מגיע לנו חייל מהרצליה, מפנמה. אומר, באתי מיוחד לספר לך מהרצליה, עכשיו נסעתי שעתיים לכל כיוון. לספר לכם, פה הנקודה היא לא הפנמה, אלא הנקודה אחרת. הוא אומר, הייתי רץ מפה בפלוגה, לא בפלוגה של יהודה אפילו, בפלוגה לפני כן. ואז הוא אומר, היה לנו איזה מסע, עלייה לרכס רמים, קשה, מסע קשה ביותר. ואני טיפסתי עם הפלוגה שמה, יהודה היה בפלוגה שאחריי. ולא הייתי מסוגל יותר לסרוב. הרגשתי שאני מתפרק, לא מסוגל להמשיך ללכת. ויהודה שנמצא בפלוגה שאחריי רואה אותי, תופס לי את היד, כל הדרך מושך אותי למעלה. רק בזכותו הצלחתי לסיים את המסע. היה חשוב לי לבוא לספר לכם את זה במיוחד מהרצליה. וככה באו עוד ועוד סיפורים, כל פעם עוד אחד מספר את זה ועוד אחד מספר את זה, זה סגנון, סגנון אחר. הבן אדם לחברו הזה, המשפחות השכולות. היה לו קשר מיוחד למשפחות שכולות. דבר ראשון שהוא ראה, עוד שהוא נכנס לתפקיד, משפחות שכולות, עוד מלפני שהוא הפך להיות מ"פ, כבר הוא דיבר להם בנאום בכניסה שלו לתפקיד, רסקה את כל המשפחות השכולות שהיו בפלחן, ששם הוא היה שם. הזכיר אחד ואחד, דיבר עליהם. אני זוכר שלקחנו אותו, שהיה צריך להיכנס לתפקיד, לקחנו אותו לג'וליס, אז הוא אומר, רגע, אני צריך להיכנס קודם פה לגדר על איזה משפחה שכולה מקודם, לדבר עליהם. היה לו קצת אחרי שהוא נכנס לתפקיד חייל שהתאבד. סיפור קשה, לא קשור לגמרי, לא קשור לצבא, איזה בעיה אחרת. אמרה האמא, ובאנו עכשיו אחרי שהיה ההשכרה לא מזמן, ובאנו שם להשכרה במקום יהודה. האמא מדברת, בלי קשר, לא יודע שאנחנו בכלל נמצאים, מדברת יהודה, באמת הבן אדם היחיד שהעים אותי, הבן אדם היחיד שהיה אכפות עד עכשיו. שהיה קשור אליי, כל פעם בא אליי הביתה, דיבר איתי כל הזמן, לפני חגים, לפני שבתי, אני מקושר אליי כל פעם, הוא שולח לי הודעות. אם היה איזה טקס, היה דואג מוקדם לתפוס מקום עבורי.
והנה עכשיו הוא נהרג, כל כך מצטערת, מי יחזיק אותי עכשיו? היא בוכה. יש פה מישהו ממירב, אתה ממירב, נכון? אצלכם שנהרג, מה? כן. כמה היה קשור למשפחה, כמה המשפחה באה, וכמה היה קשור ובא ותפקד ועשה את זה. זה עוד ועוד סיפורים על הבן אדם וחברו שהוא עשה. אדם ידע למקום, לדברים שלא ידענו. פתאום מתקשר הסמגד. אומר הסמגד, תשמעו, אני רואה את עצמי בתור אדם שאכפת לי משמיים, אני רואה את עצמי ירא שמיים, אני רואה את עצמי דור אדם שאכפת לו. הסמגד של הסיירת גבעתי. אבל אומר, הנה, היה לנו איזה תרגיל, תרגיל גדול בצפון לפני כמה זמן. היה ביום שישי, יהודה על הבוקר, אומר לנו, היה תרגיל עם כל מיני הקודקודים, כל מיני המפקדים גדולים, יהודה על הבוקר, תשמעו, יום שישי. צריך לבוא ולדאוג שלא יהיה בעיות עם השבת. וקודם כל שנצאים לנג'ן עוד פעם, לקצר שבת, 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 כן? פתאום בשלב מסוים, לא רבה. פתאום בשלב מסוים, זהו. נרוחה צריכים לחזור. משגע את כולה. חזור. לדעמה צריכים לחזור. הוא אומר, פתאום היה באיזה יום, היה איזה גם כן ישיבה, גם לא היה יודע מה זהו, מנחה, עוצרים. מה מנחה? כל זה כאלה שלא ידענו להם. ככה עוד ועוד סיפורים שאנחנו רואים שומעים. כמו שאמרתי, שמענו עליו עוד דברים ועוד דברים. אבל גם מבחינה צבאית, הוא דיבר על זה שהוא יצא לקרב. קודם כל פה, אם אתם זוכרים, שמחת תורה היה בבית. ואז בבוקר אני הייתי פה בישיבה, באתי להתפלל. פתאום בבוקר, הוא כבר פתאום המגע שלהם מתקשר אליהם, ואז ברוך אתה אלוהי, כמה שפונה פה. המגע מתקשר אליהם בבוקר, אני כבר באתי פה לישיבה, ואז פתאום, לפני שהוא יצא, רוצה לפגוש אותי, הוא לא רצה פה להיכנס לישיבה, כן, אז אף אחד לא ידע מהסיפור. אשתי שלחה את הנכד, שיבוא יקרא לי. אני הלכתי לבית, אז הוא פוגש אותי בדקה וחצי. ממש, מספיק לראות בדקה וחצי מקסימום. אומר לי כמה המצב קשה. אבל המילה האחרונה ששמעתי ממנו מפנים אל פנים, מה שחוץ מפנים דיברנו אחרי זה, תתפללו. תתפללו. זו המילה האחרונה שהוא אמר לי. ומישהו אחר שלח לי איזו הודעה, תהיה ידידות תורה. וזה אני חושב כמסר פה לכולם בישיבה. כן? לא יודע מפה, אתם יש פה אולי כאלה שכן ייכנסו לרפיח, לא ייכנסו לרפיח, לא יודע מה. כן? חלק עדיין, עם כל הכבוד, עדיין לא ייכנסו לרפיח, ודאי. כן? מקווה שהמחמת יתגמר לפני שאתם תגיעו לגיל הזה, כן? לצלב הזה. אבל להתפלל ולימוד תורה כן אפשר. להתפלל ולימוד תורה כן אפשר וצריך, וזה התפקיד של כולנו. מי שלא נמצא עכשיו בצבא, במחרה מסוימת אני מרגיש שזה כאילו הצבא של יהודה. התפללות היא לימוד תורה. לא כמו שהיה קודם. תמיד בחור בישיבה, ברור שבישיבה לומדים להתפלל בצורה בדיוק, מה עושים בישיבה אם לא זה? רבותיי, שלא כמו באלות, צריך להיות עולם אחר לגמרי. עולם אחר לגמרי. מה שחיילים עושים, ועובדים קשה, אותו דבר צריך, לא פחות צריך להיות פה מבחינתנו. להרגיש שזו המחויבות שלנו. היה שבועה עמד שהתחיל הכניסה הקרקעית. ואז, לפני הכניסה הקרקעית התברר לנו דבר שגם לא ידענו עליו, אז סליחה לפניכם, בשמחת תורה, גבעתי, סיירת גבעתי, הגיעו לנחל עוז. נחמו בנחל עוז, והם, היה לפניכם מגלם וימם, אבל הם היו בחורתנים. הכוח הגדול שהגיע לנחל עוז, זה היה סיירת גבעתי. והם למעשה עם היחידות הקטנות האחרות
שחררו את נחל עוז. והצילו שם עשרות אנשים, עשרות אנשים. כל המציל נפש אחת כתיב הצילו עם מלא, בואו נביא כמה אנשים הם הצילו. ונוצר באמת קשר טוב בינינו, במשפחה שלנו לנחל עוז. לדוגמה, הזמינו אותנו להדלקת נרות חנוכה בנחל עוז, עכשיו נמצאים משמריים, הכיפונים. לדוגמה, נוצר קשר, היה פה במי ששמע את השם אמיר טיבון. אמיר טיבון הוא עיתונאי בעיתון הארץ, בנו של אלוף נועם טיבון, שבא אישית להציל את הבן שלו, את המשפחה של הבן שלו הגיעה שם לנחל עוז והציל. ואם הוא עיתונאי בעיתון הארץ, אתם מבינים שזה לא בדיוק, הוא לא בדיוק החבר הכי טוב של בן גביר, או של סמוטריץ', ולא עיתונאי בבשבע, כן? הוא בא פה ליישוב, דיבר בשושים כל כך יפה, ומוצא קשר ממש מתוק בינו לבין אחד החתנים שלי, והשבוע היה במקור ראשון, היה שם כתבה, כל מיני אנשים שהתחברו, אנשים משני הקצוות שהתחברו ביחד, אז זו הכתבה של אמיר טיבון ושל אליה מימון, החתן שלי. כאילו, חיבור נפלא שנוצר. אנחנו מאוד מקווים שהקשר הזה בין נחל עוז ימשיך גם הלאה. יש לנו שלוש בנות בעוטף עזה, שתיים בבני נצרים, אחת בזמרת. שהקשר הזה בין המקומות היא שהוא יפצה גם הלאה, גם שנחל עוז יחזרו למקום שלהם. בעזרת השם. כי חשוב מאוד שימצא הקשר הזה בין חלקים השונים של עם ישראל. ולא הפירוד היום שהיה קודם. יהודה לפני שהוא נכנס, היה איזה שבוע, אם אתם זוכרים, לפני הפעולה הקרקעית, ואז לא ידענו. קודם כל, סליחה, לנחל עוז, לא היה כמובן לא סיפר כלום. דברים איתו בטלפון, איפה אתה, מה אתה עושה? אנחנו עושים שמירות בנחל עוז. נשמע כמו, בלי לפגוע בך, כמו שנמצא פה בגמר ומסתובב פה עם הג'יפ מקסימום, אולי פחות מזה. רק אחרי כמה ימים, היה כתבה בוויינט עם שלושת המ"פים של נחל עוז, והתברר, הו-הו, כמה הם נחרמו שם קשה, כמה הסיפור היה קשה. מה קרה? למה לא סיפרת? הוא אומר גם את זה, הכריחו אותי בצבא לדבר, לא רוצה לדבר. שוב הנבה שלו. אבל לפני הכניסה קרקעית, שנבין כמה הוא היה מודע. הוא אסף את החיילים שלו ואמר, תשמעו, בצה"ל, הפקדים הולכים קדימה. וטוב שכך, היה של אחריי, היה של גמר אישית, אבל מילה שהם הולכים קדימה, הם גם עלולים להיפגע ראשונים. והוא נתן הוראות מדויקות, מה קורה אם הוא נפגע. זה יחליף אותי בזה, זה יחליף אותי בזה, זה יחליף אותי בזה. זאת אומרת, הוא היה מודע לגמרי למה שהוא לקרות. הפעולה הקרקעית התחילה בליל שבת, ינו שולח הודעה ביום שישי, כבר בזמן שמותר עדיין לשלוח הודעות, אבל אנשים נורמליים כבר מכבלים את הפלאפונים, וכותב לנו, אני שולח לכם עכשיו כדי שתראו את הודעה במוצאי שבת. תודה רבה על זה שמתפללים עלינו, אבל הוא רושם והוא בטוח שנחזיר את הכבוד הלאומי, בטוח שנשמיד את כוחות הרוע, ובעזרת השם נקווה גם שנחזור. שני הדברים הראשונים, להחזיר את הכבוד הלאומי ולהנגיע את כוחות הרוע, אנחנו מגישים שכזה מבחינה מסוימת בתור צבא שלו, ואנחנו עכשיו חברים בפורום שנקרא פורום גבורה, מי שלא יודע מה זה, זה פורום של משפחות שכולות שפועלים עכשיו להמשיך את הנחמה עד הסוף, לא לעצור באמצע, לא להפסיק, כולל כניסה לרפיח, כולל לעשות מה שצריך כדי להשמיד את החמאס לגמרי. עכשיו יש מאהל שהקימו בסינמה סיטי, כן, בירושלים, ועיקר הגנב שמה, מי שיודע, יושבים שמה ופועלים ללחוץ על הממשלה, ללחוץ על המנהיגות, להמשיך בנקודה הזאת. לא להפסיק. בשבעה היו אצלנו הנשיא,
היו אצלנו שרים, כולל שרים, לא רק מהימין, אלא גם למשל שרים כמו המחנה הממלכתי, כמו אייזנקוט, כמו חילי טרופר, כאן חברי כנסת, ולכולם אמרנו מסר שני דברים. א', להמשיך מלחמה עד הסוף, ב', להשתדל שהאיחוד בעם ישראל ימשך גם אחרי המלחמה. כולם הסכימו. עכשיו הזמן לפרוט השטר הזה. יהודה בשבוע הראשון של הכניסה הקרקעית, הוא נלחם בעזה, בצפון הרצועה, היה להם קרבות רציניים, ושוב רק עכשיו שומעים כל מיני פרטים, לא נכנס לכל הפרטים, אבל דוגמה אחת קטנה, סיירת גבעתי הובילה את כל צעד, כל אגודה 162, זאת שהובילה, הם אלו שהובילו שם, על התחלה היה שם איזה בור שנפל שם נמר, שמענו עוד פרטים ממש היום, וקודם כל יהודה כל כך שמח שאנחנו המובילים של צה"ל, היה איזה בור שנפל שם נמר, אי אפשר להמשיך. יהודה עקף את כל הטור, הגיע להתחלה, ראה את המקום הזה, התברר שהיה שם איזה בית שולט של ערבים, לא יודעים יש המחבלים, יש המחבלים, היה גם מרחוק איזה מקום של המחבלים, איזה פיר, הם אלה שכבשו את הבית הזה, הסיירת, וגם תפסו ככה את המרחב של הפירים שם, איך אמרו, זה הבית הראשון שיכבש ברצועה, ששוחרר ברצועה, וכך אפשר היה את הנמר הזה להפוך חזרה, שאפשר יהיה להמשיך הלאה בתנועה. היה להם קרבות קשים לאורך כל השבוע הזה, עד שהגיע השבוע אחרי שהיה קרבות הכניסה הקרקעית, הגיע יום שישי, זה יום שישי שבו נהרג יהודה. התברר שהיה שם איזה זיק, קידה שם איזה תנועה חשודה, יהודה יצא עם עוד שלושה חיילים שלו לבדוק את המקום הזה, היה שם איזה בית, מחוץ לגזרה שלהם, שהיה בו מחבלים, שירו עליהם, ויהודה עם חייליו הסתערו על הבית הזה של המחבלים, ובקרב הזה יהודה נהרג ועוד שני לוחמים שלו, גלעד ניצן ויונדב לוינשטיין נהרגו, והקשה שלו, בדרך כלל עכשיו אצלנו, נפצע קשה, אבל ברוך השם הוא בסדר. שבוע שעבר התקשר אלינו המג"ד ואמר שהוא ממליץ, הוא המליץ להעניק לחיילים, להעניק להם צל"ש למה שהם עשו. מתברר שבמותם הם הצילו את כל הסיירת מימה ובטוח. באותו שבת, מוצאי שבת, עשה מחפה שלח הודעה להורים שלו שאין ספק שיהודה במותו הציל כל הסיירת ממוות בטוח, לא מילימטר פחות. כי המחבלים שהיו באותו בניין תכננו לראות על כל הסיירת שהייתה בבית ליד זה, שהסיירת כבר יצאה כבר להפסקה, כבר חשבו שאין כלום, זה היה כבר שטח שנחשב שטח מתואר, כבר הורידו את הווסטים, כבר התארגנו כבר למנוחה, ולמנע הפעולה הזאת, לך תדע מה היו עושים. אמר בזמנו הרב גץ, היה הרב של הכותל, אמר על אלי לי ואשראי לי, הבן שלו נהרג, אבנר נהרג במלחמת ששת הימים, אמר גץ, על אלי לי ואשראי לי, על אלי לי שהבן שלי נהרג, אשראי לי שהבן שלי נהרג בשחרור ירושלים. גם אנחנו אומרים על אלי לנו ואשרינו, על אלי לנו שהבן שלנו נהרג, אבל אשרינו שהבן שלנו נהרג במלחמה כזאת, אחרי כל הנפשות שהוא הציל קודם, אם זה בנחל עוז, אם זה באורך הקרבות, השבוע הקרבות הזה, אם זה בקרב האחרון שלו. אנחנו נמצאים עכשיו סמוך ליום העצמאות. הזכרנו קודם את השואה.
משווים את זה לשואת מה שקרה עכשיו, אבל נדמה לי שצריך לזכור את ההבדל הגדול. באושוויץ, ביום אחד, נרצחו 10,000 איש. בוא נמיד את ההבדל. בשואה, לא היה למי לחכות. כל הילדים שהיו במקומות, לא ציפו לשום עזרה, לא היה להם שום עסקו שיעזרו להם, ושוב נבין את ההבדל הגדול. אבל נזכור, שפה יש לנו עצמאות, יש לנו מדינה, המצב לא פשוט, צריך להתפלל, צריך לבקש, ובעזרת השם, נוכל לעלות, יש לנו מה לשמוח, יש לנו מה להודות, ויש פה מציאות אחרת לגמרי. והכל עם אותו דור של יוצאי שואה. עם חטא השחרור היו בארץ 600,000 איש, כמספר יוצאי מצרים. נהרגו במלחמה 6,000. 6,000 מתוך 600, זאת אומרת, מתוך 600,000, אחוז אחד. אחוז אחד. בוא נביא את ההבדל הגדול. אבל אותו אחוז אחד שנהרג, ואותו אחוז אחד שנלחם, חלקם הגדול זה הדור השואה, אנשים שהצליחו לצאת מהתופת הזאת ולהילחם. הרמב״ם ואיבן עזרא, איבן עזרא ורמב״ם, שואלים שאלה, מה בני ישראל שנמצאים במצרים, המצרים בים סוף, מה כל כך נבלים מהמצרים? 600 רכב בחור, שילחמו איתם בידיים. הם עונים שלא היה עם אינטריות של עבדים, לא היו מסוגלים. ואותם מצרים שרק כל הזמן, לפני כמה שבועות קודם לכן, היו עינו אותם, שתו עליהם. והנה אותו דור שהיה במחנות השמדה, הצליח לבוא ולהילחם, הצליח להקים מדינה. ביניהם רב שלום הזכיר אתמול את אבי זיכרונו לברכה שהיה היועצת שלו, שיצא מהתופת הזאת של השואה והיה בלוחמי ההגנה, בין הלוחמים על ירושלים, על הדרך לירושלים, והנה הם הקימו מדינה. והנה עכשיו דור הנכדים נלחם, ודור הנכדים הקים מדינה, ואנחנו אלה שזכינו אותה תקופה, אותה גאולה. וזה ההבדל הגדול. יש לנו על מה להודות, יש לנו מה להתפלל, צריך שנמשיך הלאה. וצריך שנמשיך להיות מאוחדים. לא לחזור למה שהיה לפני שמחת תורה, להיות ביחד. וגם פה לזכור את השואה. והקרבות לאושוויץ לא הבדילו במי שבעד בחסיד או מתנגד או איש בונד או קומוניסט, או אם הוא בעד הרפורמה המשפטית או נגד הרפורמה המשפטית, או אם הוא בעד ביבי או נגד ביבי. כולם היו ביחד בקורות. צריך שגם עכשיו אנחנו נהיה ביחד. ובצבא אנשים ביחד. בצבא כולם מבינים שביחד, והם נמצאים אותו טנק ולא מבדילים אותו טנק, אם נמצאים ונמצאים אותו נמר, ולא עושים את, או באותו צוללת ולא עושים את ההבדל. אני חושב שגם עכשיו אנחנו נמשיך באותו דבר ונהיה ביחד, מתוך ככה עם ישראל מתעלה, ומתוך ככה עם ישראל מצליח, ובעזרת השם מצליח ביחד, לקראת הגאולה השלמה. שבוע.